Shalom a todos. Seja bem-vindo a este momento especial e transformador. Hoje, vamos juntos embarcar em uma jornada de fé, cura e proteção. Você sabia que a recitação de certas orações pode ter o poder de restaurar a sua alma, atrair bênçãos e até mesmo milagres para a sua vida? Sim, você ouviu bem. E o que vamos explorar agora é uma dessas orações poderosíssimas, o Tikkun HaKlali. O Tikkun HaKlali, ou rectificação geral, é uma combinação de 10 salmos que juntos têm o poder de promover a retificação da alma, limpar energias negativas e trazer proteção divina. Essa oração foi revelada pelo grande mestre, Rebbe Nachman de Breslov, e é considerada um verdadeiro remédio espiritual para todos os aspectos da vida. Em momentos de dificuldades, tristeza, ou até mesmo quando sentimos que estamos afastados de nossa essência, o Tikkun HaKlali se torna uma ponte de conexão direta com o divino. Ele não é apenas uma oração, mas um meio de cura profunda que resgata a harmonia da alma e nos coloca em sintonia com o nosso propósito divino. Mas não para por aí. Além de restaurar a alma, o Tikkun HaKlali é também um poderoso instrumento de proteção, afastando energias negativas e abrindo portas para milagres e bênçãos. É como se você estivesse criando uma conexão direta com o céu, com o universo, permitindo que a luz divina flua de maneira intensa e transformadora em sua vida. Neste vídeo, vou recitar o Tikkun HaKlali em hebraico e eu convido você a se conectar de coração e mente, permitindo que a energia dessa oração entre em sua vida de maneira profunda. Vamos juntos experimentar a cura, a proteção e o milagre que ele pode trazer. Fique até o final, porque a oração de hoje tem o poder de mudar a sua realidade. Que este Tikkun HaKlali traga a você a paz e a proteção que você tanto busca. Vamos juntos agora, com fé e dedicação, recitar e receber a luz divina. נכתם לדוד, שמרני, אל כי חסיתי בך. אמרת לאדוני, אדוני אתה, טובתי בל עליך. לקדושים אשר בארץ המה, ואדירה כל חפצי בם. הרבו עצבותם, אחר מהו. בל אסיך נסכם מדם, ובל אשא את שמותם על שפתי. אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה תומיך גורלי. חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עלי. אברך את אדוני אשר יצאני, אף לילות יסרוני חיליותי. שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממיני בל אמות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח. כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידך לראות שחת. תודיעני אורח חיים, סובה שמחות את פניך, נעימות במינך נצח. לדייוויד מסקיל, אשרי נשוי, פשע כסוי חטא אשרי, אדם לא יחשוב, אדוני לא עוון, ואין ברוחו רמיה, כי החרשתי בעלו עצמי, בשאגתי כל היום, כי יומם ולילה תכבד עלי ידך, נפח לשדי בחרבוני, כיצלה חטאתי אודייך ובוני, לא היסיתי אמרתי אודיילי פשעי לאדוני, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא, רך לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. אתה סתר לי, מצר תצרני, רנה פלט תסובבני, סלע אשכילך, ואורך בדרך זו תלך. יצא עליך עיני,
אל תהיו כסוס כפרד אין הבין, במתג ורסן אדיו לבלום בל קרוב, אליך רבים מכאובים לרשע, והבוטח באדוני חסד יסובבנו. שמחו באדוני וגילו צדיקים, והרנינו כל ישרי לב. למנצח מזמור לדוד, אשרי משכיל אלדל, ביום רע ימלטהו אדוני. אדוני ישמרהו וחייהו, ואושר בארץ, ואל תיתננו ביד אויביו. אדוני ישעדנו על משכבדו, כל משכבו חפכת בכל יאוב. אני אמרתי, אדוני חונני, רפאה נפשי, כי חטאתי לך. אויבי יאמרו רע לי, מתי ימות ואבד שמו. ואם בא לראותי, שב ידבר, ליבו יצבט עוון לו, יצא חוץ ידבר. יחד עלי יתלחשו כל שונאי, עלי יחשבו רע לי. דבר בליעל יצאו בו, באשר שכב לא יוסיף לקום. גם איש שלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, הגדיל עלי עקב. ואתה, אדוני, חונני והקימני, באשלמה להם. בזאת ידעתי כי חפצת בי, כי לא יריב אויבי עלי. ואני בתומי תמכת בי, ותציבני לפניך לעולם. ברוך אדוני אלוהי ישראל, מעולם ועד העולם. אמן ואמן. למנצח משכיל, לבני קורח כאייל תהרוג, על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוהים. צמא נפשי לאלוהים, לאל חיי. מתי אבוא ואראה פני אלוהים? הייתה לדמעתי לחיים יומם ולילה. באמור אליי, כל היום איה אלוהיך? אלה אזכרה ואשפכה עלי נפשי, כי אעבור בסך אדדם עד בית אלוהים, בכל רינה ותודה המון חוגג. מה תשתוכחי נפשי, ומה תהמי עלי? הוכילי לאלוהים, כי עוד עודנו ישועות פניו. אלוהי, עלי נפשי תשתוכח, על כן אזכורך מארץ ירדן, והרמונים, מהר מצער. תהום אל תהום קורא לכל צינוריך, כל משבריך וגליך עלי עברו. יומום יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי, תפילה לאל חיי. אומר לאל צועי, למה שכחתני? למה קודר אלך בלחץ אויב? ברצח עצמותי חרפוני צוררי. באמרה מלאי כל היום, איה אלוהיך. מה תשתוכחי נפשי, ומה תהמי עלי, הוכילי לאלוהים, כי עוד עודנו ישועות פניי, ולאלוהי. למנצח אל תשהד לדוד מכתם, בשלוח שול וישמרו את הבית להמיתו. הצילני מאויבי אלוהי, ממקוממי תשגבני. הצילני מפועל אבן, ומאנשי דמים הושיעני. כי הנה ערבו לנפשי, יגורו עלי עזים, לא פישי ולא חטאתי אדוני. בלי עוון ירוצון ויקוננו, אורה לקראתי אוריה. ואתה אדוני אלוהים צבאות אלוהי ישראל. הקיצה לפקוד כל הגויים, אל תחון כל בוגדי אבן סלע. ישובו לערב יהמו הקלה וסובבו עיר. הנה יביעון בפיהם הרבות בשפתותיהם, כי מי שומע. ואתה אדוני תשחק לעמו, תלעג לכל גויים. וזו אליך אשמורה, כי אלוהים משגבי. אלוהי חסדי יקרמני, אלוהים יראני ושוררי. אל תהרגם פן ישכחו עמי, הניעמו וחילך, והורידמו מגיננו אדוני.
חטאת פימו דבר שפתמו, וילכדו וגאונם, ומיאלה ומכחש יספרו. קלה בחמה קלה וינמו, וידעו כי אלוהים מושל ביעקב לפסי הארץ סלע. וישובו לערב יהמו הכלב, ויסובבו עיר. המה יניון לכל, אם לא יסבעו וילינו. ואני אשיר עוזך, וארנן לבוקר חסדך. כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי. עוזי אליך אזמרה, כי אלוהים משגבי אלוהי חסדי. למנת שיח על ידתן לסף מזמור, קולי אל אלוהים ואצעקה, קולי אל אלוהים ואזין אלי, ביום צרתי אדוני דרסתי. ידי לילה ניגרה ולא תפוג, מאנה הנצ'ם נפשי, אזכרה אלוהים והמיה. אשיך ותתעטף רוחי סלע אחסת שמורות עיני. נפעמתי ולא אדבר, חישבתי. ימים מקדם, שנות עולמים אזכרה נגינתי בלילה, עם לבבי אשיך. ויחפש רוחי הלעולמים יזנח אדוני, ולא יוסיף לרצות עוד האפס לנצח חסדו. גמר אומר לדור ודור השכח חנות אל, אם קפץ באף רחמיו סלע. ואומר חלותי היא, שנות ימין עליון אזכור מעללי איה, כי אזכרה מקדם פלאיך, והגויתי וכל פעוליך, ובעלילותיך אשיך אלוהים, בקודש דרכך, מאל גדול כאלוהים. אתה האל עושה פלא. הודעת ועמים עוזך, גאלת בזרוע עמך, בני אי יעקב, ויוסף סלע ראוך מים אלוהים, ראוך מים יאכילו, אף ירגזו תהומות זורמו, מים אבות. כל נתנו שחקים, אף חצציך יתהלכו. כל רעמך בגלגל, הירו ורקים תבל. רגזה ותרעש הארץ בים דרכך, ושבילך במים רבים, וכבותיך לא נודעו נחית חצון עמך בעד משה ואהרון. תפילה למשה איש האלוהים, אדוני, מעון אתה היית לנו בדור ודור. בטרם הרים יולדו ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם אתה אל. תשאב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם. כי 1000 שנים בניך כיום אתמול כי יעבור, והשמורה בלילה. זרמתם שנה יהיו, בבוקר כחציר יחלוף. בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש. קלינו ויפך, ובחמתך נבהלנו. שתעוונותינו לנגדך, אלומנו למאור פניך. כי כל ימינו פנו, ועברתך, כי לינו שננו כמו חגה. ימי שנותנו בהם 70 שנה, והם בגבורות 80 שנה ורובם עמל ואבן, כי גז חיש ונעופה. מי יודע עוזפך, וכיראתך עברתך. למנות ימינו כנודע, ונביא לבב חוכמה. שובה אדוני עד מתי, והנחם על עבדיך. שבענו בבוקר חסדך, ונרננה ונזמחה בכל ימינו. שמחנו כמות עניתנו, שנות ראינו רעה. ירא אל עבדיך פעוליך, והדרך על ביניהם. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. הודו לאדוני קירו ושמו, הודיעו בעמים עלילותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבחשי אדוני. דרשו אדוני וזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו. זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחיריו. הוא אדוני אלוהינו, בכל הארץ משפטיו. זכה לעולם בריתו, דבר ציווה ל1000 דור, אשר כרת את אברהם ושבועתו לישכח. ויעמידיה ליעקב לכך,
לישראל ברית עולם. לאמור, לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלכם, בהיותם מתי מספר, כמעט וגרים בה. ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר. לא הניח אדם ליושקם, ויוכח עליהם מלכים. אל תיגעו במשיחי, ולנביאי אל תראו. ויקרא רב על הארץ, כל מטה לחם שבר. שלח לפניהם איש, לעבד נמכר יוסף. עינו וקבל רגלו, ברזל בא נפשו. עד את בו דברו, אמרת אדוני צרפת הוא. שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו. שמו אדון לביתו ומושל בכל קניינו. לאסור שריו בנפשו, וזקניו יחכם. ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם. ויפר את עמו מאוד, ויעצימהו מצריו. הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו. שמו בם דברי אותותיו, ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך, ולא מרו את דברו. הפך מהם לדם, ויאמת את דגתם. שרץ ארצם צפרדעים, בחדרי מלכיהם. אמר ויבוא ערוב, קינים בכל גבולם. נתן גשמיהם ברד, אש להבות בארצם. ויח גפנם ותנתם, וישבר עץ גבולם. אמר ויבוא הרבה, וילק ואין מספר. ויאכל כל עשב בארצם, ויאכל פרי אדמתם. ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל עונם. ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשבטיו כושל. שמח מצרים בצאתם, כי נפל פחתם עליהם. פרס ענן למסך ושלר לילה. של וידס אליו, ולקם שמים יסביהם. פתח צור ויזובו מים, הלכו בציות נהר. כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו. ויוציא עמו וששון, ברינה את בחיריו. ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים ירשו. בעבור ישמרו חוקיו, ותורתיו ינצורו, הללויה. על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו, כי שם שאלונו שובנו, דברי שיר ותוללנו שמחה. שירו לנו משיר ציון. איך נשיר את שיר, אדוני על אדמת נחר. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבח לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. זכור אדוני לבני אדום את איום ירושלים, האומרים ארו ארו עד היסוד בה. בת בבל השדודה, אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו. אשרי שיוחז וניפץ את עוללייך אל הסלה. הללויה, הללו אל בקודשו, הללוהו ברקיע עוזו, הללוהו בגבורותיו, הללוהו קרב גודלו, הללוהו בתקע שופר, הללוהו בנבל והינור, הללוהו בתוף ומחול, הללוהו במינים ועוגב, הללוהו וצלצל שמה, הללוהו בצלצל תרועה. כל הנשמה תהלל יה, הללויה.